היי, שלום. אם יש לך התקף חרדה כרגע, את מרגישה חסרת שליטה וזה הולך ומתפשט לך בכל הגוף, זה יכול לבוא לידי ביטוי שהדופק שלך מהיר מדי כרגע. הנשימות שטחיות ומהירות מדי. הפה שלך מתייבש. את מרגישה שהלב שלך כאילו רוצה לצאת מהגוף. את מנסה להירגע, אבל זה לא ממש עובד לך. בדקות הקרובות אני אנחה אותך בתרגיל פשוט ומשמעותי, שיגרום לך לחזור לנשום רגיל ולהרגיע את הלב, וביחד איתו את כל הגוף. התרגיל מתאים גם אם את מרגישה הצפה רגשית מסיבה כלשהי, ואת רוצה להשתחרר ממנה. לפני שנתחיל, חשוב לי להסביר שלא תנסי לנשום עמוק יותר, כי זה רק עלול לגרום לעודף חמצן בגוף. זה עלול להוביל למצב שנקרא היפרוונטילציה. הרעיון הוא פשוט לנשום נשימות איטיות יותר וקצרות יותר, שהנשיפות הן אלה שיהיו ארוכות יותר. וככה תחזרי להרגיש יציבה ומאוזנת. וגם המחשבות שתוקפות אותך כרגע פשוט ייעלמו ממך ותרגישי הכי טוב שיש. בספירה לשלוש, את תוכלי לקחת אוויר דרך האף במשך 2 שניות, לבצע הפסקה קטנה של 2 שניות, ואז להוציא את האוויר החוצה למשך 4 שניות, ושוב הפסקה של 2 שניות. וכך אנחנו נחזור על התרגיל מספיק פעמים בשביל שתחזרי להרגיש פשוט נפלא. לקראת סוף הסרטון, ובמידה ותרגישי צורך להשיג שליטה עמוקה יותר בנשימות שלך, נוסיף עוד מספר שניות לכל פעולה של נשימה ונשיפה. את הנשימה את תקחי דרך האף, ואת הנשיפה החוצה דרך הפה. זה יוביל את כל מערכת הנשימה שלך לבצע פעולה הרבה יותר איטית, מה שיגרום לך לרוגע עמוק מאוד. אז בואי ונתחיל. נשימה פנימה. 1, 2. הפסקה. נשיפה החוצה. 4, 3, 2, 1. הפסקה. ושוב, נשימה פנימה. 1, 2. הפסקה. נשיפה החוצה. 4, 3, 2, 1. הפסקה. ושוב, נשימה פנימה. 1, 2. הפסקה. נשיפה החוצה. 4, 3, 2, 1. הפסקה. ושוב, נשימה פנימה. 1, 2. הפסקה. נשיפה החוצה. 4, 3, 2, 1. הפסקה. פנימה. 1, 2. הפסקה. החוצה. 4, 3, 2, 1. הפסקה. פנימה. 1, 2. הפסקה. נשיפה החוצה. 4, 3, 2, 1. הפסקה. פנימה. 1, 2. הפסקה. נשיפה החוצה. 4, 3, 2, 1. הפסקה. ושוב, נשימה פנימה. 1, 2. הפסקה. נשיפה החוצה. 4, 3, 2, 1. הפסקה. פנימה. 1, 2. הפסקה. החוצה. 4, 3, 2, 1. הפסקה. פנימה. 1, 2. הפסקה. נשיפה החוצה. 4, 3, 2, 1. הפסקה. פנימה. 1, 2. הפסקה. נשיפה החוצה. 4, 3, 2, 1. הפסקה. ושוב, נשימה פנימה. 1, 2. הפסקה. נשיפה החוצה. 4, 3, 2, 1. הפסקה. פנימה. 1, 2,
הפסקה. החוצה. 4, 3, 2, 1, הפסקה. פנימה. 1, 2, הפסקה. נשיפה החוצה. 4, 3, 2, 1, הפסקה. פנימה. 1, 2, הפסקה. נשיפה החוצה. 4, 3, 2, 1, הפסקה. ושוב נשימה פנימה. 1, 2, הפסקה. נשיפה החוצה. 4, 3, 2, 1, הפסקה. פנימה. 1, 2, הפסקה. החוצה. 4, 3, 2, 1, הפסקה. פנימה. 1, 2, הפסקה. נשיפה החוצה. 4, 3, 2, 1, הפסקה. פנימה. 1, 2, הפסקה. נשיפה החוצה. 4, 3, 2, 1, הפסקה. ועכשיו, את כבר יכולה להרגיש איך הנשימה סדורה הרבה יותר, הלב חזר לפעום כמו שצריך, והרגשה של שליטה מחודשת בכל מערכות הגוף שלך מתרחשת ממש כרגע. אבל אם את רוצה להעמיק את הרגיעה הרבה יותר, אז בוא נעשה את זה ונוסיף מספר שניות לכל פעולה. אז בואי ונמשיך. נשימה פנימה. 1, 2, 3, הפסקה. מצוין. נשיפה החוצה למשך 6 שניות. 6, 5, 4, 3, 2, 1. הפסקה ל-4 שניות. 1, 2, 3, 4. ושוב, נשימה פנימה. 1, 2, 3, הפסקה. החוצה ל-6 שניות. 6, 5, 4, 3, 2, הפסקה. פנימה. 1, 2, 3, הפסקה. החוצה. 6, 5, 4, 3, 2, 1, הפסקה. ושוב פנימה. 1, 2, 3, הפסקה. החוצה. 6, 5, 4, 3, 2, 1, הפסקה. פנימה. 1, 2, 3, הפסקה. החוצה. 6, 5, 4, 3, 2, 1, הפסקה. מעולה. סיימנו את התרגיל, ואת יכולה כבר לשים לב שהנשימה שלך סדורה הרבה יותר, ושאת מרגישה ממש נפלא. אם את מרגישה צורך לחזור לתרגיל שוב, מומלץ לשתות לפני ולהחזיר את הסרטון מההתחלה. כאן הייתי אליקים ביננשטוק. בהצלחה, ושרק תרגישי טוב.